היה איזה גזיר, אז אמרו לו שצריכים לבטל את הגזיר. אמר, נו, לכו לראש ממשלה, גולדה מאיר, פבוס גיטן של גולדה מאיר, בוסי גישן. ומי הראש ממשלה כבר? פאז, אם שרק כבר מתה. הוא לא יודע, גיטן גולדה מאיר, זאת אותו דבר, אותו פרגיד, אני יודע. הם לא ידעו גולדה, הם לא ידעו. גולדה היה גם אותו בן אדם. אני לא יודע, אבל הוא צריך לדעת, לפני התפילה, הוא צריך לדעת מי זה. זה כבר יסקרן את כולם. בשביל מה יהודי הזה, שלא יודע, צור זה בדולר, צור זה בזוזה. הוא לא יודע מה זה, הוא לא יודע. אבל להגיד שלא יסן אגוי, לכוון לא להיות נשיא ארצות הברית. על זה אני אומר שלא יסן אגוי, על זה, על זה, על זה.